זה עושה לי כל יום שחור. אמר לו, לא, אי אפשר. אבל מה, יש לי רעיון בשבילך, מה? אמר לו, יש רב אחד, הוא נסע לחופשה, שם לי את התוכי שלו אצלי לשמירה. תיקח אותו שבוע, אולי הוא ילמד את התוכי שלך שיהיה מנומס. הוא אומר לו, טוב, זה רעיון טוב. בא, הביא את התוכי, שם אותו ליד התוכי שלו, למחרת הוא בא לצאת, התוכי שלו אומר לו, מנוול שתלך לעזאזל. התוכי של הרב אומר לו, ברוך הוא ברוך שמו. אומר לו, השני אומר לו, אמן. שלא תחזור, אומר לו, אמן. מי זה הרב הכי מפורסם בארץ? הרב בריח. ומי זה הרב הכי מקל מבחינת הלכה? הרב נוח. איך אומרים, סמלה ארוך או סמלה ארוכה? אומרים לו סמלה ארוך. מה ההבדל בין בן לנכד? נכד זה השקעה, בן זה השקעה, נכד זה ריבית, נין זה ריבית דריבית. חמיש, אין לזה הגדרה, למה רק נכדי סגולה מקבלים את זה. אבא וסבא נפגשים, מה קורה? סבבה. אחד קנה לחמתו, ליום הולדת, קנה לעגיל ואקדח. אז בא במסיבה, נותן לה את המתנה, מסתכלת הגיל, כל כך יפה. אבל מסתכלת בשני, רואה אקדח, אומרת לו, אני לא מבין מה זה, בשביל מה האקדח הבאת לי יחד עם הגיל? הוא אומר, זה בשביל לעשות חורים באוזניים. 3 גברים נפגשו בחדר יולדות לדעת מה נולד להם. יוצאת האחות, שואלת הראשון, איפה אתה גר? הוא אומר לה, אני גר בעין ל3. אומרת לו, יש לך 3. השני, איפה אתה גר? בקריית 4. אומרת לו, יש לך 4. השלישי, אומר, מעלה 5. אומרת לו, יש לך 5, 4, רק שמה, ככה התחיל לברוח. אז היא רודפת אחריו, אומרת לו, בוא'נה, איפה אתה הולך? הוא אומר, מה, אני גר ב100 שערים. ילד אחד ערבי, הגיע לגיל 6, אומר לאמא שלו, אני הולך רק בית ספר יהודי. הולך שוב בית ספר יהודי, אנחנו ערבים. הוא אומר, לא, אני לא הולך לבית ספר. אומרת אותו, אני רשום אותך בית ספר יהודי. בא לכיתה, המורה רואה אותו, שואלת אותו, איך קוראים לך? הוא אומר, אברהים. אומרת לו, מעכשיו נקרא לך אבי. אנחנו יהודים, אבי. אוקיי, אבי. סיים את הלימודים, בא הביתה, אמא שלו שואלת אותו, איך היה? הוא אומר, אמא יופי, נהניתי, משהו יוצא מהכלל. אבל מה המורה אמרה מהיום, תקראו לי אבי. שהוא אבי, איזה אבי? מה, איזה אבי? אנחנו ערבים, רק אברהים. הוא אומר להם, תקראי לי אברהים, אני לא עונה. קוראת לו אברהים, לא עונה. רק 2 סתירות. בא אבא שלו בערב, קורא לו אברהים, לא מתייחס, לא מעניין אותו. 2 סתירות, ניפח לו את הפרצוף. למחרת בא לכיתה בפרצוף מנופח, אז המורה שואלת אותו, מה קרה אבי, מי הרביץ לך? הוא אומר לו, אל תשאלי, 2 ערבים הרביצו לי. יהודי נוצרי ומוסלמי שיחקו קלפים. בא שוטר תפס אותם, הביא אותם למשפט. בא המוסלמי, מה יש לך מה לומר? הוא אומר, נשבע לך כבוד השופט, אני לא שיחקתי, סתם אומרים עליי, במוחמד, בקוראן, בילדים שלי, נשבע שלא שיחקתי. הוא אומר, מאמין לך זכאי. הנוצרי אותו הדבר, גם כן, נשבע בישו, בברית החדשה, בילדים שלו, נשבע לך, לא שיחקתי סתם. אומר לו, זכאי. בא היהודי, בליל שבת יצא זכאי. איך זה? אמר לשופט, כבוד השופט, אם אתה לא האמנת להם שהם לא שיחקו, אז לי לא היה מי לשחק. 3 רפורמים נפגשו, אז אחד אומר לשני, אתה יודע, אצלנו בבית כנסת כבר יש אוכל בשבת, סיגריות, מעשנים, חופשי. בא השני אומר, לא, אצלנו יותר מתקדמים. מה, למה? אמר, אצלנו ביום כיפור כבר אוכלים, שותים, מעשנים, חופשי. השלישי אומר, לא, אצלנו יותר מתקדמים. אומר, איך זה יכול להיות? אומר לו, תראה, אצלנו בראש השנה וכיפור, כתוב על הדלתות של בית הכנסת, סגור לרגל החגים. דוד לוי, בזמן מלחמת המפרץ, היה אזעקה, אז הוא שם את המסכה מאחור. כולם שמים לפנים, הוא שם מאחור.
בא שואלים, דוד, מה קרה? למה אתה שם את המסכה מאחור? הוא אומר, מה? אמרו שצריך להגן על העורף. טוב, אני חושב שזהו.